שלום כולם, שבת שלום, כאן בועז פיילר, עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 בספטמבר 2016. איך אתם מרגישים? אנחנו עם ירח בסרטן, במשולש נפטון, בזוויות יפות לדרקונים על הבוקר. בוקר מצוין להעביר בסביבה משפחתית, נינוחה, רגועה, ביתית, משהו שהוא הרבה פחות תפוס והרבה יותר רילקסט. זה לא היום אולי הכי טוב לוח זמנים מהודק ומלא. זה יום ליותר רגיעה והנאה מהדברים הקטנים בחיים, והדברים הקטנים בחיים ולדעת להוקיר עליהם תודה, זו נקודת מפתח ליום הזה. גם הערב בסדר, אבל הצהריים יכולים להיות מאוד דרמטיים, יכולים לצאת מפרופורציה, אנחנו צריכים להיזהר בצהריים, גם מהדרמה שלנו, וגם מהדרמה של אחרים בחיים שלנו, ולקבל אותה ולהכיל אותה, במידה וכזאת אכן מתרחשת. גם אם אנשים או אם אנחנו עושים לרגע הר מאחבר, לקבל את זה ברוח מאוד מאוד רגועה ומאוד מאוד מרגיעה. ולא לתת ללהבות האלה את החמצן שהן צריכות בשביל בעצם להמשיך ולגדול. אז יש מולות לפלוטו, אנחנו יכולים להרגיש שאת מ-11 בבוקר ובערך עד השעה 4 אחר הצהריים, ואחרי זה שוב הכל נרגע, יש משושה למרקורי, יש משולש לג'ונו, אלה אספקטים מצוינים גם מבחינת תקשורת וגם מבחינת אווירה של משפחה, של מערכות יחסים ארוכות טווח, של שותפות. אנחנו צריכים לשים לב, לא לבקש יותר מדי ולא לתת יותר מדי היום, לשים את הקווים בדיוק במקום, כי מראש זה ימנע בעיות בהמשך היום, בהמשך הדרך. וגם אם אנחנו עושים טעויות היום, לדעת לסלוח לעצמנו, וגם אם אחרים בסביבתנו עושים טעויות, לדעת לסלוח גם להם, כי מה היתרון הכי גדול בעצם העובדה שאנחנו חיים? שיש לנו את האפשרות להמשיך ולעבוד על התקלות שלנו, על הטעויות שלנו, על חוסר השלמות שלנו. כי כאלה אנחנו לא מושלמים, ואנחנו פה כדי לשייף את כל אותם עזיזים בדרך להפוך להיות המשטח הכי חלק שאנחנו יכולים לדמיין. אז כל עוד אנחנו פה, זאת העבודה הכי חשובה שלנו, זאת הפריבילגיה הכי חשובה שלנו, הכי גדולה שלנו. וחשוב שנדע לשים את הגבולות במקום, אבל גם להכיל. גם שימת הגבולות לא באה ממקום של פגיעה עצמית, של כעס, אלא מקום שככה זה צריך להיות. ככה זה צריך להיות בשביל שכולנו, גם אני וגם אתם, נחיה בהרמוניה יותר גדולה. אז שיפתח לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.